חלק שישי, וואי תקשיבו, יש לי חשק מרוב שמשעמם לי, אני יכולה גם לסדר את כל זה. אני נשבעת לכם, אין פה כלום, אבל אני יכולה לסדר את זה. אני אגיד לסבתא שלי שאני מסדרת את זה ושיהיה לה הכל פה מסודר, ואז אני אסדר את החדר שלי שם, אני אעשה לו קצת מייק אובר, ואת השירותים אני כבר אסדר את השיער, אז הילוך מהיר אני מוציאה הכל. לא משנה, דקה, אני אסדר ואני אחזור לכם. טוב, סיימתי לסדר. תקשיבו, כאן יש לו את השקיות זבל, כאן אין פה כלום, אנחנו נשים בטלי פה, אבל אני לא רוצה כרגע. שקית זבל, שקיות, כלום כרגע. פה יש סיגריות, לחם, סבא שלי ביקש שאני לא אגע לו, ואת הכובע של סבא שלי, פתחות לאוטו, ובואו לחלק השביעי.